פרק ל"ח. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך אל גוג ארץ המגוג, נשיא ראש, משך ותובל, והנבא עליו, ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אליך גוג נשיא ראש, משך ותובל, ושובבתיך, ונתתי חכים בלחייך, והוצאתי אותך ואת כל חיליך, סוסים ופרשים, לבושי מכלול כולם, קהל רב, צינה ומגן, תופסי חרבות כולם, פרס, כוש ופוט איתם, כולם מגן וחובה, גומר וכל אגפיה, בית תוגרמה, ירקתי צפון, ואת כל אגפיו עמים רבים איתך. היכון והחל לך, אתה וכל קהליך, הנקהלים עליך, והיית להם למשמר. מימים רבים תפקד, באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב, מקובצת מעמים רבים, על הרי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, והיא מעמים הוצאה, וישבו לבטח כולם. ועלית, כשואה תבוא, כענן לכסות הארץ תהיה, אתה וכל אגפיך ועמים רבים אותך. כה אמר אדוני אלוהים, והיה ביום ההוא, יעלו דברים על לבביך, וחשבת מחשבת רעה, ואמרת, אעלה על ארץ פרזות, אבוא השוקטים יושבי לבטח, כולם יושבים באין חומה, ובריח ודלתיים אין להם, לשלול שלל ולבוז בז, להשיב ידך על חורבות נושבות, ואל עם מאוסף מגויים, עושה מקנה וקניין, יושבי על טבור הארץ. שבה ודדן, וסוחרי תרשיש, וכל כפיריה יאמרו לך, הלשלול שלל התאווה, הלבוז בז הקהלת קהליך, לשאת כסף וזהב, לקחת מקנה וקניין, לשלול שלל גדול. לכן הנבא בן אדם, ואמרת לגוג, כה אמר אדוני אלוהים, הלא ביום ההוא, בשבט עמי ישראל לבטח תדע, ובאת ממקומך מירקתי צפון, אתה ועמים רבים איתך, רוכבי סוסים כולם, קהל גדול וחיל רב. ועלית על עמי ישראל כענן לכסות הארץ, באחרית הימים תהיה, והביא אותיך על ארצי, למען דעת הגויים אותי, בהקדשי בך לעיניהם גוג. כה אמר אדוני אלוהים, האתה הוא אשר דיברתי בימים קדמונים ביד עבדי נביאי ישראל, הנבאים בימים ההם שנים להביא אותך עליהם? והיה ביום ההוא, ביום בו גוג על אדמת ישראל נאום אדוני אלוהים, תעלה חמתי באפי, ובקנאתי ואש עברתי דיברתי, אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל, ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה, וכל הרמס הרומס על האדמה, וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו ההרים, ונאפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. וקראתי עליו לכל הרי חרב,
נאום אדוני אלוהים, חרב איש באחיו תהיה. ונשפטתי איתו בדבר ובדם, וגשם שוטף, ואבנה אל גביש, אש וגופרית אמטיר עליו, ועל אגפיו, ועל עמים רבים אשר איתו. והתגדלתי, והתקדשתי, ונועדתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני אדוני.